ביום ההוא עצמו, שקיים איזו מזמן, שהיא נדירה. זה שתגייס כמו שאני לא יכולה להיפה נדירה. אני מזכה את הרב בבחינה של הרוח הקודש. כן, כן, מה, אני מזכה, כולם שרוח הקודש. זה, שהעמיס ושמי יוחד מבטל. הרב, רבנו הרי מביא על המצווה הזאת, רבנו הרי מביא על המצווה הזאת, שהמצווה הזאת, ראשי תיבות סופי תיבות, זה תרי"ג, שהיא שקולה ככל המצוות. ראשית הגז, ראשי תיבות סופי תיבות עם הכולל, תרי"ג. הוא מביא גם כן שזה עולה מספר שחה, שחה דיני ועוד כוונות של כל המיתוקים נעשים על ידי המצווה הזאת. אז בעזרת השם יהי רצון שכל הדינים יתמלכו מעל כל עם ישראל, וזה מופיע בסימן שלג בשולחן ערוך. אז אולי רמוז בזה גם כן, אם יהיו חטאיכם קשנים, כשלג ילבינו בעזרת השם על ידי המצווה הזאת, ויהיה בעזרת השם רפואה שלמה לרב, ובעזרת השם שנזכה לעשות הרבה מצוות. ציצית זה תרי"ג מצוות, ועשוי מצוות, ראשית הגז תרי"ג, ציצית. ראשית הגז ציצית. הרבנו אור מביא גם כשזה... שרת רוחבים של חזרים זרים זוגים, זוגים זוגים רחבים שזים, שם רחבים זוגים חזרים זרים ופה לעזור. כל תרי"ג ותרי"ג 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 מסורת ראש השנה. כל הדברים התמסקו על ידי התרי"ג הזה. רחל זה המלכות, הרחלים, הוא אומר למה מביא את הברכה הזאת ברחל, רחל זה שם בן, המלכות, וכל הניצוצות שירדו רמוזים בגיזה, זה כל מה שירד מבחינת עם, מבחינת שג, מבחינת מה ובן, הכל זה בראשי תיבות בגיזה, וכל זה בעזרת השם מעלה את כל הניצוצות יעלו לשורשם, ויהי רצון שנתכוון באמת לדעת המכוונים באמת. לברכת שיח ינואב? לדעת רבנו הראשון, רבי שמעון בר יוחאי. אני לדעת רבי שמעון בר יוחאי, רבי נשאר בנו, ויותם, בן עוזיהו ובן, עד משה רבנו. ושעזור של הרחמים החסדים גדולים ועצומים, ועת רצון, נפנה כאן. ובכלל זה...